אנחנו מארחים היום את האומן תספאי שחי ברחובות, מתארח בגלריה של מעגל מיכאל. אני נולדתי באתיופיה, שיש לה תרבות מאוד טובה, וגם תרבות מאוד עשירה. זה אושר עצום להכניס אותו לדבר אחד, בננה. הכנסת כאן עולם שלם, זה כל כך מרגש. איך אפשר לעשות כל כך הרבה דברים עם בננה אחת? אישה שדשה? היא עובדת עם החיטה. זה גם אישה אתיופית שהולכת לבעלה. היא לוקחת לו מים, את הילד וגם את האוכל. אני אישה, אני ישר מסתכלת איך עשית מבננות צמות כאלה מדהימות. Because my love is carrying too much fun. אני בעיקר מתפעלת איך אתה שם את הדברים יחד בצורה שהם מקבלים תחושה שזה ממש הדבר האמיתי, כמו אור של בן אדם, או צורה של עצם, או צורה של תנועה. כשאני הייתי בגיל קטן, בגיל 8-6, שהיינו יוצאים סתם לסייג, פתאום יצאתי מהבית, ראיתי כמה ציידים אנשים שיוצאים, עם כידון, את יודעת, עם סכין, הכל. אלה שאנשים שעברו דרך סודן, זה מאוד קשה שבן אדם שעוזב את הבית שלו, את הרכוש, זה חם, אין מים, אין אוכל. זה מעניין אותי וזה גם קשה, קשה נורא. אני רואה, אני מרגיש שאני באמת הייתי במקום. ופה באמת, באמת אני קובע שאני צריך לעשות הכל, ואני גם צריך לנוח, וגם אני באמת צריך לצייר. פתאום מתחבר. קראתי לזה מנוחה דרך מקל. שהיינו באתיופיה, הממשלה זה היה דיקטטורה. בצד אחד לקחתי אותו נגיד לכיוון הפוליטיקה נגיד, מנוחת דרך מקל, אחד לשני מרביץ, והשני פוחד, וזה משתלט. והשני גם בדרך שאנשים עוברים למקום רחוק, לפעמים בגלל החום, השני רגליים שלהם כבר מתעייפים. ועושה רגל אחד שם ככה, ונח הדרך המקל. אחד אומר לי, אתה בן אדם מבוזבז, אחד אומר לי, אתה בן אדם נחמד, אתה בן אדם טוב, אתה בן אדם זה, אתה בן אדם זה. אז טוב, אז אם זה ככה, יום אחד ישבתי בסטודיו, עשיתי בצורה של קוביזם, זה את הספאי, בן אדם מבוזבז, זה את הספאי, בן אדם קשרוני, זה את הספאי ככה. זה ספאי, אז כאילו עשית שכפול של עצמך? כן, שכפלתי את עצמי, כן, שכפלתי את עצמי להרבה אנשים, זאת אומרת, הרבה את הספאי. זה כיף לי שאני מציג את התרבות של האתיופים, זה ממש נותן לי עוד יותר כוח, וגם אשתי גם נותנת לי הרבה כוח, ואומר לי תמשיך, אל תעזור, תמשיך, תמיד יהיה טוב. תספאי הפתיע אותי בזה שהוא בעל יכולת מצוינת לדבר בכל מיני שפות, הוא ניסה את השפה הזאת, תעד את עצמו מתלבט בהרבה מאוד צורות, אתם יכולים להבחין בהמון צורות של תספאי, זה לא תספאי אחד. זה תספאי ששואל שאלות, וכנראה שהוא עונה לנו תשובה די ברורה, הוא בוחר בתספאי לא המשוכפל, הדיגיטלי, אלא שעובד בחומרים הטבעיים, מספר את הסיפור האמיתי הכי דומה לאיך שהוא היה באתיופיה.